זהו. ונתחיל. אז אנחנו במפגש השני שלנו, מפגשי בריאות. התחלנו, בשבוע שעבר דיברנו על סטרס, ואמרתי שזה הבסיס המאוד מאוד חשוב, בטח בתקופה הזאת, אבל לא רק בתקופה הזו. ואני מזכירה, אני אחזור על זה כמו מנטרה, ככה, אני אחזור על זה בכל מפגש, זה חשוב לי, שבריאות היא לא רק היעדר מחלה, בריאות היא רווחה מלאה, ואני יודעת שבימים האלו קצת קשה להרגיש ברווחה מלאה, גם גופנית, גם נפשית, גם רוחנית, כן, כן, חברתית, ובגלל זה אני מאוד מתחברת למה שענבל אמרה, המפגש, גם אם זה באונליין, ואנחנו לא פה בחיבוק ומגע, שהוא מאוד חשוב, ואמרתי את זה בפעם הקודמת, אבל לדבר עם אנשים, ולהגיד תודה על זה שיש לנו את הכלי המדהים הזה שנקרא זום, כי הכרת תודה זה גם חלק מבריאות, ואת היכולת לקבל מידע, לפגוש אנשים, גם ככה. אז זה מדהים שיש לנו את הכלי הזה. והיום אנחנו נדבר על המסע הקניות בסופר, ולא סתם אני קוראת לזה מסע, כי מדובר במסע רציני. בעבר אני הייתי עושה ממש סיורים בסופר, ככה הולכת עם קבוצות של אנשים בסופר, כדי, כמו הבחורצ'יק הזה פה, בתמונה, בואו נבין מה אנחנו קונות. עכשיו, אתמול הייתי בסופר עם אמא שלי, בת 70 פלוס, והופתעתי ממש, למרות שהיא מכירה אותי ואת החפירות שלי, וכמה אני מדברת על מה כדאי ומה לא, היא עדיין אתמול שלפה דברים רק לפי כותרות. היא לא קוראת בכלל רכיבים. אמרתי, אמא, מה? כאילו, מה קורה? אז היום אנחנו נצלול לדבר הזה, ואני שואלת אתכם, אתם יכולות לענות לי בצ'אט, או מי שנורא, או בהנפת יד כזה, אני רואה כמה פרצופים שהמצלמות פה פתוחות, פנים. האם אתן מאלה שקוראות את האותיות הכי קטנות על מוצרים? תעשו לי כזה לא או כן. טוב, ענבל, ברור שאת כן, אבל לא, אוקיי, לא כולם, גם היה לי לא, גם הנהנתם לי שלא. אז זה באמת, זה קטע, כן? כי להיות בסופר זה גם חוויה שצריכה להיות כיפית, יכולה להיות כיפית, אבל לפעמים זאת חוויה מייגעת, בטח לאנשים שקוראים רשימות רכיבים, ואתם עוד לא תגלו בכלל מה דעתי על הסופר. טוב, היה פה ספוילר. אז בואו נצא למסע. מה יש במסע הקניות בסופר? מילים לא ברורות? יש. כותרות משכנעות? יש. פיתויים? מלא, אפילו ריחות. צבעוניות מוגזמת על כל מיני אריזות? בטח שיש, כן? אגב, אני רואה אתכם, אתם יכולות לענן עם הראש, אם אתם מסכימות איתי. כל מיני משכנעים סמויים, עוד מעט תגלו מה הכוונה שלי במשכנעים סמויים, ריח, גימיקים שיווקיים, בלי סוף, אוקיי? בלי סוף. עכשיו, זה יכול להיות שבכלל עד היום לא חשבתם על הסופר בכלל בצורה כזו, אבל זאת נקודת המבט שלי על הסופר. ספרו לי מה יש לכם בעגלת הקניות, ואני אומר לכם איך אתן מרגישות, מה אתן אומרות על המשפט הזה, ולמה? כי זה באמת, האוכל שאנחנו אוכלות בונה אותנו. אז אם העגלה, הנה העגלה מצד שמאל, זה העגלה הקלאסית של התזונה המערבית הקלאסית, של בתים ככה שאת פותחים ארון של ממתקים, לעומת העגלה הימנית, שאני לא יודעת מה יותר מייצג אתכן כאן, אבל אני רוצה לשאוף לפחות לראות עגלות כאלו של קניות, כי מה יש בעגלה הימנית? חומרי גלם. אורלי לא רואים את העגלות, רואים את מה עמוד רואים? פתיחה רק. מפגשי בריאות לגוף לנפש עמוד הגילו. ורגע, עדיין? כלומר, עדיין? עדיין תקועים על אותו שקף. כן. רגע, אז אני עושה רגע, עוד פעם, אני צריכה שאני לעשות אדע את על זה. איזה עגלות את מדברת. אז אני מדברת לעצמי פחות או יותר. טוב, אז רגע, שנייה. אין בעיה. אני עושה עוד שיתוף, תגידו לי אם עכשיו, איך עכשיו, מה רואים את העמוד הראשון? כן, כן, ועכשיו, עמוד השני. יפה, אז הנה העגלות רואים? כן. יס. טוב, היו עוד עמודים, אני פה משקיעה במצגות ולא רואים כלום, יאללה. טוב, אז באמת, מה יש הרבה מאוד בסופר? מוצרים, יס? מוצרים. עכשיו, יש את המשפט האלמותי הזה, we are what we eat. אני אומרת, זה לא רק מה אנחנו לא רק מה שאנחנו אוכלות, אלא גם מה שאנחנו סופגות. וזה נושא מאוד חשוב בגיל השלישי, ספיגה של נוטריאנטים, של חומרי תזונה, אוקיי?
ועל זה אנחנו נדבר גם במפגשים הבאים. אז זה לא רק מה אני אוכלת, זה גם מה אני סופגת. זה נכון גם בעולם התוספים כמובן, גם בכל דבר. אז 90% ממה שיש בסופר, 90% כי הייתי נחמדה, זה לא באמת מזון, אלא מוצרים בקופסאות, שיש להם חיי מדף ארוכים, וזה משפט שאני המצאתי, ככל שחיי המדף שלהם מתארכים, חיינו מתקצרים. מי מסכימה איתי? אני רואה, אוקיי. איזה כיף שדווקא, כאילו, יצא לי טוב, שמי שאני רואה, עושה לי ככה. טוב, אז יש את הדברים המאוד ברורים, רגע, ויש את המוצרים היותר מבלבלים. אז בואו נעבור דבר דבר, זאת תהיה מצגת מלאה בתמונות. אז ככה, קודם כל יש את האולטרה מעובדים. נראה לי שאתם לא צריכות אותי כדי להבין שהתזונה הזאת, אולי אגב צריך, אולי אני כן צריכה להסביר את עצמי פה, שכל מה שאנחנו רואים כאן על המסך, כל מה שאנחנו רואות, אלה מוצרים אולטרה מעובדים. מה זה המושג הזה אולטרה מעובד? אולטרה מעובד זה מוצר שיש בו המון רכיבים, המון חומרי שימור, מתחלבים, מסמיכים, חומרי טעם, חומרי ריח, המון מספרי אי, רשימה מאוד ארוכה, שבעצם כבר אין קשר בין מה שכתוב על האריזה למה שהגוף שלי מקבל. אבל הכותרת, תראו, אם נסתכל על פסטרמה, תראו, זה נראה, יכול להיות שזה אפילו נראה מזין, לפי התמונה פה. פרוסת לחם, פסטרמה, איזשהו דמיון שיש פה איזה חלבון טוב, נכון? יכול להיות. כי השיווק הוא גאוני. כמובן שקוקה קולה, מנה חמה, יש לי הרבה מה להגיד עליה, אני לא יודעת לעשה הרצאה על מנה חמה, אבל כל המנות האלה שהן באות בתוך קופסת פלסטית, ואז צריך למזוג לזה מים רותחים, זה בכלל. פירה, ללא צורך בבישול. אגב, אם אומרים לי על מזון שאין צורך לבשל אותו, אני נבהלת. כי אני מעדיפה לבשל את המזון שלי. וכל הדברים האלו אולטרה מעובדים, ויש עוד הרבה. גם הרטבים, בהרבה בתים אני רואה שמשקיעים ומכינים סלט, אבל אז, או איזושהי מנה בריאה כזאת של כמה ירקות מוקפצים, אבל אז מוציאים מהמקרר את הרטבים המוכנים, שהם אולטרה מעובדים, רשימות רכיבים שאף אחד פה לא יכולה להבין, ושופכים על הסלט הבריא. האם זה בהכרח מקלקל את המנה מבחינה תזונתית? התשובה היא חד משמעית כן. זה גם מוסיף הרבה נטרן, מלח, והרבה סוכר. כי אלה חומרי שימור מרכזיים, ושימו לב, הסימון לא משקר פה במקרה הזה. אוקיי, עוד מעט נדבר על הסימון. אז מה הבעיה? במוצרים האולטרה מעובדים, ובכלל יצרני המזון, תזכרו שהם לא יצרני בריאות, כלומר זה נשמע אולי יצרן מזון, כלומר המטרה שלו להזין אותנו, לא. יצרני מזון, יש כמה נישות כאלה קטנות של מזון, של מוצרים בריאים שאפשר למצוא הרבה פעמים בחנויות טבע, שבאמת רשימת רכיבים קטנה, ויושבים שם אנשים שבאמת חשובה להם הבריאות. יש כמה חברות כאלו, אבל בגדול, מזון זה עסק כלכלי מאוד, שבא להרוויח כסף. ומה יש לנו במוצרים האלו? תראו כמה, זאת הרשימה. יש לי ספר, אני בטוחה שענבל מכירה את הספר הזה, של מספרי אי, שהוא מסביר כל מספר אי שיש במזון, מהו. עכשיו זה מטורף, אי אפשר לזכור את כל המספרי אי, אתה הולך כמו איזה מילון. עכשיו אני לא רוצה שאתם תלכו בסופר ותחפשו מה המספר הזה אומר, אבל רק תבינו כמה חומרים יש מכניסים לנו למזון. שימור, צבעי מאכל, משפרי טעם, מייצבים, מתחלבים, מוני קצף. עכשיו בואו נחשוב בהיגיון. אם אני לוקחת תפוח, קלמנטינה, תפוח אדמה, בטטה, בסדר? אני יודעת מה? אורז. אני צריכה להוסיף לו כל כך הרבה חומרים? לא, אני לא צריכה. כי הוא חומר גלם ברור ופשוט, אין צורך. אבל אם אני אקח את החומר גלם הפשוט הזה, ניקח תפוח אדמה. ראיתי פרסומת אתמול, אני מתה על זה, חבל שלא הבאתי את זה לכאן, שזה פרסומת לטפו צ'יפס. אז יושב החקלאי, אתם בטח ראיתם, נכון? יושב החקלאי ומדבר, הוא כזה גבר חמוד, הוא יושב בשדה והוא מדבר מילים טובות לתפוחי אדמה, כי הוא מגדל אותם באהבה, ואז הם נכנסים לתוך השקית טפו צ'יפס, ובעצם משכנעים אותנו, חייבים לעשות פרסומת הרי לדבר כזה, לקנות תפוח אדמה לא צריך לשכנע אותי בפרסומת, אבל לקנות טפו צ'יפס אני צריכה פרסומת. ואז הוא משכנע שהתפוחי אדמה קיבלו יחס כל כך טוב,
שכדאי לנו לאכול אותם. אבל הקשר שבין שקית צ'יפס לתפוח אדמה הוא קלוש ביותר. קלוש ביותר. אוקיי. נחשו מי אני, בואו נעשה חידון. טוב? אתן יכולות גם לכתוב לי בצ'אט, או לפתוח מיקרופון ולהגיד לי. אז יש לנו קמח חיטה מלא, 100% ממשקל הקמחים, מים, שמרים, גלוטן, מלח, E282, מתחלבים, E471, E481, E472, סיבים, E330, לטט, אנזימים, ו-E300. מי אני? ענבל, לך אסור להגיד, כי את יודעת. מה? אני קוראת שפתיים, ענת. אמרת לחם? לחם, כן. לחם פשוט מלא, פשוט מלא. אני קוראת לו פשוט מלא רכיבים. עכשיו תראו, הרבה אנשים קונים את הלחם הזה. לחם הוא מוצר בסיסי בבית. אנחנו אומרים, מה? ברור שאני אוכל לחם גם בבוקר וגם בערב, נכון? אז זהו, כשהולכים לאגף הלחמים בסופר, רק תעשו לי חיווי כזה שהעברתי שקופית ואתם רואים שהעברתי? רואים, נכון? סבבה. אז בעצם, האם זה כבר מזון בסיסי? התשובה שלי היא לא. הלחם בסופר הפך להיות מוצר אולטרה מעובד. אני, אורלי, הולכת לסופר, עומדת מול האגף הזה, אין לי מה לבחור. אני אגיד לכם, אני בוחרת, יש דבר אחד שאני יכולה לבחור מתוך זה, כי אני מדברת פה על העובדה שאני לא רוצה לאכול אוכל אולטרה מעובד. זאת נקודת המוצא שלי, בסדר? אני גם לא רוצה שאתם תאכלו אוכל אולטרה מעובד, בטח לא ב-90% מהתזונה. מילא נשאיר כזה חלק קטן מהתזונה לקצת שטויות, אבל ש-90% מהתזונה תהיה תזונה טובה, מזינה. אז מה קורה פה באגף הזה? רשימות על רשימות על רשימות. אני כן אתן לכם המלצות מה אני קונה, כדי שלא תלכו לאיבוד לגמרי בהרצאה הזו. אז קודם כל זה לחמים, יש עוד לחמים טובים, אתם יכולות לצלם מסך, אלה לחמים שאני ממליצה עליהם, יש עוד טובים, אבל זה הכיוון הכללי. למשל, יש את הלחם פלא או לחם הרים, במרקם הוא לא דומה ללחם מהסופר, לא, הוא הרבה יותר קשה. אני מציעה ממש לחמם אותו כדי לאכול אותו, כלומר קצת לשים בטוסטר. אז מה הרכיבים? שימו לב, מים, קינוע, קוסמת, מחמצת, גרעיני פשטן, מלח. זאת רשימת רכיבים הגיונית ללחם. כשאנחנו עופות לחם בבית, יש שם בין 3 ל4 רכיבים, זה הכל. כמה רכיבים אני אשים בלחם? מקסימום אני אוסיף הרבה גרעינים, זה בסדר. או יש את המותג שנקרא עובדי אדמה, את מכירה ענבל? זה מותג נחמד מאוד, בדקתי. תראו את הרכיבים. קמח קוסמת, גרעיני פשטן שהם נותנים לנו אומגה 3 וסיבים. קמח טף אין בו גלוטן למי שיש בעיה עם גלוטן. זה ספציפית, זה לחם גם ללא גלוטן. אגב, אני רוצה להגיד משהו על הלא גלוטן. אתם יודעים מה? לא, אני לא אעשה ספוילר, אני עוד מעט אגיד. אז אלה לחמים שאני ממליצה. טוב, אז למה הלכתי לפה? אוקיי. אז בעצם לסכם את הנושא של אולטרה מעובד, מה אנחנו רואים במזונות האלו, בסופר יש המון מזון אולטרה מעובד, רשימה ארוכה שאנחנו לא יודעים איך לקרוא, כן, חומרים שלא נמצא בבית, משמרים, מתחלבים, מבסטי טעם, צבעי מאכל, כאלה, צפיפות קלורית גבוהה, הם מפוצצים בקלוריות, המזונות האלה, האולטרה מעובדים, כמובן זה ייצור שאפשר לעשות רק בתעשייה, בבית מאוד קשה לייצר מזון אולטרה מעובד בבית, גם אם תגידו לי שאתם מכניסות לתבשיל 800 רכיבים ו7,000 תבלינים, זה עדיין לא נקרא אולטרה מעובד, והטעם בתעשיית המזון יודעים להגיע לנקודה שנקראת נקודת העושר. שמעתם פעם את המושג הזה? נקודת העושר זה נקודה שבה, ושימו לב זה קורה לנו, זה קורה לנכדים, זה קורה, אתם רואים מישהו יושב עם חטיף, והוא אוכל עוד ועוד ועוד, ופתאום זה נגמר, ואתה אומר, וואי, זה היה טעים בצורה מוגזמת. כלומר, אי אפשר להפסיק לאכול. מכירות? זה באמת, זה חוכמה של תעשיית המזון. לעשות איזשהו שילוב מדויק שבין סוכר, שמן, או לפעמים זה מלח, שמן ופחמימה. זה משולש כזה שמגיע לנקודה של להתמכר לאוכל. ענבל, את רצית להגיד משהו? כן, נתיבה שאלה לגבי לחם אחיד, מה דעתך?
לחם יש פה אחיד יש פה הוא... בצ'אט שאלות פשוט. גם הוא, הרשימת רכיבים שם היא מאוד ארוכה, הוא כבר לא לחם פשוט. הוא לא לחם שעשוי משלושה רכיבים. נגיד אם אני אעשה לחם בבית, מה אני אשים? קמח, מים זה לא רכיב, אוקיי? קמח, שמרים ומלח. הוא טיפה לסוכר. לחם אחיד זאת לא הרשימה שלו. יש שם הרבה חומרי שימור. למה? כדי שהוא יישאר על המדף ולא יהפוך לירוק. כשמכינים לחם בבית, כמה זמן הוא יכול לעמוד במטבח בלי שהוא יהפוך לירוק? מעט מאוד זמן. שימו לב, אמרתי, חיי מדף ארוכים, זה הרבה חומרים משמרים שנכנסים לאוכל. וגם יש לחם פה גם, אחור, שולי שאלה פה לגבי לחם, או כתבה לגבי לחם טחינה. שעושים בבית, כן. 100%. כל דבר שעושים בבית, אני אגיד לך פי 1000 יותר טוב ממה שאת יכולה לקנות, ואני אגיד עוד דבר על לחם אחיד, הוא חיטה לבנה. אני באופן אישי חושבת שאין הרבה הזנה, אין הרבה תזונה טובה לאכול חיטה לבנה. הוא אפילו לא לחם מלא, הוא לא קמח מלא. הוא פשוט לחם זול. טוב, אז נתקדם. אז יש לנו את נבחרת הללא, עוד נבחרת שהיא מאוד מבלבלת בסופר, ללא, וזה מוכר פגז. ללא כולסטרול כותבים על מה? על שמן זית. בשמן זית אין כולסטרול, אני אגלה לכם סוד. עכשיו, על הרבה מוצרים יכתבו ללא, למרות שהם ללא באופן טבעי, אבל כשרואים את המילה ללא, יש בזה משהו מאוד מושך. וואו, אני אקנה משהו ללא. אוקיי? ללא תוספת סוכר, תמיד יהיו שם ממתיקים, שימו לב, כן? אבל לא יכתבו בגדול תוספת ממתיקים, לא. אפשר באמת, זה ממש, כדאי להשוויץ בזה שלא הוספתי סוכר, יש במה להשוויץ, נכון? מה עוד? מה עוד? ללא גלוטן, אני מתה על ללא גלוטן, כי פה כולם נופלים בפח. יש אנשים, טוב, כך, בואו נחלק את האוכלוסייה. יש את אלה שיש להם צליאק, אין להם ברירה. הם נאלצים לקנות מוצרים ללא גלוטן, אוקיי? עכשיו, מה קורה עם אנשים שאין להם צליאק ורוצים באמת להימנע מגלוטן לטובת הבריאות שלהם? אם הם הולכים ובוחרים בסופר מוצרים שכתוב עליהם ללא גלוטן, זה לא אומר שהם היטיבו עם התזונה שלהם או עם הבריאות שלהם. למה? כי אם המוצר הוא ללא גלוטן, אז אני אצטרך, התעשייה תכניס שם חומר אחר, אוקיי? שהוא לא גלוטן. עכשיו, מה זה גלוטן בעצם? גלוטן זה חלבון של החיטה. זה לא דבר רע לאכול חלבון, בטח לא בגיל השלישי, הרבה פעמים חסר חלבון, אוקיי? אלא אם כן תגידו שיש לכם רגישות אמיתית לגלוטן, אני כמובן לא נכנסת לשם. אבל לבחור מוצר ללא גלוטן כאיזה דיפולט של מוצר בריאות, זה לא נכון. כי אז יש שם עמילנים, והרבה יותר סוכר, ויותר, יכול להיות שם עמילן, תפוחי אדמה, טפיוקה, כל מיני חומרים שיוסיפו כדי לתת לזה איזשהו מרקם דומה ללחם. אז אל תיפלו בללא גלוטן. מה עוד אנחנו רואים פה? סקיני פסטה זה בכלל תופעה, אני לא יודעת אם מישהו מכם אי פעם ניסה, אבל זה, אין לי מה להגיד על המוצר הזה, זה נורא פשוט. זה סיבים כאלה בתוך שקית פלסטיק, כל העולם הזה של הדיאט זה באמת חתיכת רמאות. מה עוד? מה עוד? ללא חומר משמר, כשאתם רואות ללא חומר משמר בתוך פחית שימורים, קחו בחשבון שהפחית הזאת כבר עברה פסטור, ולכן בטח שלא צריך לשים שם חומר משמר, וגם אם פה בפצפוצי אורז כתוב ללא תוספת סוכר ומלח, זה לא אומר, ופה אני מדברת על כל מי שיש לו סוכר גבוה, וזה באמת אחד מתוך שניים, טרום סוכרת או סוכרת, ללא סוכר ומלח זה לא אומר שהמוצר הזה לא יקפיץ לי את הסוכר בגוף. לדוגמה פצפוצי אורז, אוקיי? לקחו אורז, פצפצו אותו, התפיחו אותו. זה כמו שלקחת פופקורן ולהתפיח אותו, או טורטיה כזאת שהתפיחו אותה. הפעולה, או ניתן עוד דוגמה, פרחיות, שאני רואה הרבה אנשים אוכלים פרחיות כדיאטה. ברגע שהתפחנו את המוצר, זה אומר שפירקנו אותו, ובגוף שלנו הוא יתקל לסוכר בקצב הרבה יותר מהיר. כלומר, הוא יהפוך לסוכר בקצב מהיר בגלל תהליך העיבוד. אז זה לא חשוב רק שכתוב פה ללא תוספת סוכר ומלח, חשוב מה זה? מה זה המוצר? פצפוצי, זה מהר מקפיץ לי את הסוכר בדם. קחו בחשבון כל מי שיש לו סוכר גבוה. אז לא לשאול מה אין במוצר, אלא להפוך אותו ולהסתכל מה יש בו. למשל הסוכר הזה, אתמול עצרתי את אמא שלי, אמרתי לה לא לקנות את זה,
היא אוטומטית קנתה את זה, אוטומטית, ואז הוצאתי לה מהגלה, ונתתי לה חלב אחר, ואם תרצו אני גם אשלח לכם תמונה מה אני קונה, חלב, זה לא חלב, זה משקה, כן? אני טבעונית, אז אני שותה משקה סויה, אז תראו, כתוב פה ללא תוספת סוכר, אבל תראו את הרשימת רכיבים, מיצוי סויה, סידן, אגב, אני לא מתרשמת שכתוב פה סידן כתוסף תזונה, זה לא נספג מאוד טוב, ששמים סידן בתוך המשקה הזה, והם מבסטים, E500, E452, E450, מייצבים, אוקיי, לא התרשמתי, אני אחר כך אשלח לכם תמונה, איזה משקה סויה למשל אני קונה, והחלפתי לה, ונראה מה היא תגיב, אם היא תכעס עליי, נראה בהמשך. אוקיי, נבחרת הדיאט, עוד תרמית מאוד גדולה של הסופר, שימו לב מי קונה דיאט, אנשים שנלחמים במשקל כל הזמן קונים דיאט, נכון? כל הזמן בדיאטות, אז כל הנטורל דיאט, סוכרה דיאט, התירס, אני חייבת להגיד מילה על התירס, זה משגע אותי, תירס מתוק לייט, אתם יודעים למה כתוב פה לייט? כי הוא תירס רגיל, כי לא הוסיפו לו פרוקטוז, ובכל שאר הקופסאות, אני אוהבת שענת כזה מתפקעת מצחוק, בכל שאר הקופסאות תירס, הוסיפו פרוקטוז, עכשיו תירס באופן טבעי הוא מתוק, אני לא צריכה לספר לכם שתירס הוא מתוק מאוד, למה שיוסיפו לי פרוקטוז לתוך התירס? אני אגיד לכם למה, כי חוש הטעם של אנשים ממש עבר שינוי, ואנשים שאוכלים אוכל מהסופר בכמויות גבוהות, ושאוהבים את התירס מתוך קופסאות שימורים, אוהבים מתיקות ברמה גבוהה. כן, כן, כן. וכשהוא רגיל, שהתירס סתם רגיל, זה כאילו לא מספיק מתוק. עכשיו בעיניי זה מוזר. תעשו 4 ימים גמילה מסוכר, ואז תטעמו, סתם, מזון שכתוב עליו במתיקות מעודנת, ואתם תרגישו שזה מתוק מדי, אוקיי? לא ליפול לדיאטים האלה. קחו רגיל, לא צריך שיהיה כתוב דיאט, לא על המעדן. למה? ברגע שכתוב לי 0 דיאט, 0% שומן, כלומר הורדתי קלוריות, הורדתי שומן מהמוצר, כן? אז מה העליתי? את הסוכר, ומה הבעיה של רובנו? סוכר גבוה, זאת הבעיה של רוב האנשים שאני פוגשת בקליניקה שלי. עוד פעם, משקאות דיאט, עזבו, תשתו מים, לא צריך את הדיאט הזה בכלל. נבחרת הפרו זה עוד משהו שאני רואה המון צעירים אוכלים את זה, להוסיף עוד חלבון ועוד חלבון, משקה עם עוד חלבון, חטיף עם אקסטרה חלבון, מעדן עם אקסטרה חלבון, לא באמת צריך את זה. אם אנחנו אוכלים מאוזן 3 פעמים ביום ויש חלבון, ואנחנו נדבר על זה בהמשך במפגשים הבאים על מה לאכול, אז לא צריך מוצרים שהם פרו, ולמה? כי זה עוד פעם נכנס לאולטרה מעובל, עוד פעם. טוב, נבחרת הטבעי, סלחו לי שאני אולי אפילו מבלבלת אתכם, אבל גם פה יש משהו שהוא מאוד שיווקי וגימיקי, למשל סוכר קנים אורגני, זה סוכר. אז אם מי שרוצה להימנע מסוכר, זה לא משנה אם הוא קנים אורגני, סוכר זה סוכר. תרכיז תפוחים סחוט. אני אומרת, וואלה, תאכלו תפוח, למה אני צריכה לקנות תרכיז תפוחים סחוט? למה אני צריכה לשתות את התפוחים שלי? לא, אני מעדיפה לאכול את התפוח שלי, שאתם תאכלו את התפוח שלכם. המיץ תפוזים, זה נכון שהוא 100% סחוט טבעי, אבל מה הבעיה? אני חוזרת לסוכר. גם שהמיץ הוא 100% סחוט טבעי, ולא הוסיפו לו כלום. הרבה פעמים יש לי את הדיון הזה. אבל תסתכלי, זה טבעי 100%, מה הבעיה? אורלי הקטנונית. הבעיה היא שזה נספג בגוף במהירות. זה בעצם, סחטנו את התפוז, הוצאנו ממנו את הסיבים, אני שותה את המיץ הזה, זה בום, התקפת סוכר לתאים שלי. לא רוצה, אני רוצה לאכול את התפוז, לאכול את הסיבים שלו, ללעוס את האוכל. יש לזה משמעות. למה אני צילמתי את זה בטעם טבעי, את הפופקורן? כי שוב פעם, יש פה בעיה חמורה עם הפופקורן הזה, באופן אישי, אמא שלי לא מפסיקה לקנות את זה, למרות שאני אומרת לה שזה לא לקנות ולא לתת לילדים שלי, אני צריכה גישור עם אמא שלי בסוף המפגש הזה. מה הבעיה? הבעיה היא האריזה של הפופקורן. מכניסים את זה למיקרוגל, האריזה עם פלסטיקים פנימיים, וזה חודר לתוך הפופקורן. אין לי בעיה עם פופקורן. בואו נעשה את זה old fashion, נשים את הפופקורן בסיר, נסגור את המכסה, נקפיץ פופקורן בבית. בכיף, למה לא? טוב,
אז לא קונה אותי, לא קונה אותי, השיווק הזה שהוא ללא ודיאט ופרו וטבעי, אלה מילים שיווקיות, אלה משכנעים סמויים. אורגני, לא כל דבר שכתוב אורגני הוא בריאות. איך אבל יודעים מה לבחור? רשימות רכיבים קצרות, ברורות, שאני מבינה מה אני קונה, אוקיי? ככל שהכותרת יותר מרשימה, כמו קורנפלקס של אלופים, באמת. אם אני צריכה לקחת קורנפלקס, לשים עליו אני יודעת מי, ברח לי עכשיו השמות של כוכבי כדורסל, ולכתוב של אלופים, כל כך הרבה שיווק המוצר הזה צריך, למרות שהיום באמת זה הפך להיות כמו ארוחת בוקר בכל בית, זה נורא בעיניי. טוב, אז בואו נדבר על הסימון על המוצרים. ענבל, אם יש איזה שאלות מאוד חשובות כאלה, תעצרי אותי ותשאלי אותי, כי אני לא קוראת את הצ'אט. אין בעיה. טוב, אוקיי, אז בואו נדבר על הסימון, תגידו לי ככה, תעניינו לי בראש, אני אפתח ככה שאני אראה את כל, אוקיי. מי, זה עוזר לכם לעשות קניות, הסימון הזה? תעשו לי כן, כן, ענת כן, כן, ורונית אומרת לי לא, אוקיי? אז תראו, הסימון הזה יכול לעזור, אבל הוא גם יכול מאוד מאוד לבלבל, נכון? רונית? קטי אמרה לי כן, נכון? שהוא עוזר לך. רגע, השעון המעורר שלי, אני לא יודעת מה אמור לעורר אותי בשעה 5. טוב, אז קודם כל בואו נעשה איזה חידה. שימו לב, תראו, זה נראה לכם ניואנס, אבל זה מראה לנו את העולם הזה של תעשיית המזון. למה? תסתכלו על המוצר, פה, על הרסק עגבניות אורגני, שאני הייתי קונה אותו, של הרדוף, יש סימון, אתם לא כל כך רואות בתמונה, שכתוב סוכר בכמות גבוהה, יש עליו את העיגול. על הרוטב עגבניות מרוכז של יכין, אין סימון, אבל יש פה תוספת סוכר, אני קראתי את הרכיבים, אני הייתי בסופר. מה לדעתכם הסיבה? כי זה סופר מבלבל. הרי פה יש, ביכין יש סוכר של העגבניות ויש תוספת סוכר. אין סימון. ברסק של הרדוף יש עגבניות, יש בהם סוכר, אבל אין סימון, ואין תוספת סוכר, לא הוסיפו סוכר. זה באמת מאתגר, זאת שאלה קשה. מה אתם אומרות? לא יודעות. אוקיי, אני אסביר לכם. יש חוק. החוק אומר שעל רוטב עגבניות זה ניואנס, ואגב שינו את זה. תעשיית המזון עשתה את השינוי הזה, וקראה לרסק רוטב כדי שלא יקבלו את הסימון האדום. שימו לב. כי על רוטב החוק אומר שגם אם הוסיפו לו סוכר, לא צריך סימון. זה החוק. האם יש בו היגיון? שום היגיון כלפינו הצרכנים, שום היגיון. על רסק, אם כתוב את המילה רסק, ויש שם כמות סוכר גבוהה אפילו באופן טבעי, כי זאת עגבנייה, בעגבנייה יש סוכרים טבעיים, חייב את הסימון. האם הסימון פה עוזר לי? לא. הסימון פה מבלבל לחלוטין. ולכן אני עוד פעם אומרת, לקרוא, תראו, לקרוא את הרכיבים צריך פעם אחת. למה? כי פעם אחת אני אקרא, פעם אחת אני אבחר, וזהו, כל הקניות הבאות באוטומט אני אקנה. אבל אם האוטומט שלי זה לקנות את יכין, רוטב עגבניות מרוכז, כי אני אומרת, וואלה, אין עליו סימון. אני טועה. אני כל הזמן מוסיפה לי סוכר לתזונה, ואני לא רוצה להוסיף סוכר, כי באופן טבעי יש המון סוכר בתזונה שלנו. אוקיי? עכשיו, למה מה עם הסימון הירוק? אני אדבר על זה, קטי. אני אדבר, בטח. עכשיו, בואו נדבר על הבקבוק זכוכית הזה. יש מושג מעניין שנקרא מיגרציה. מיגרציה זה מעבר של חומר מהאריזה לתוך המזון. זה קורה באוכל שהוא חומצי ובאוכל שהוא שומני. עגבניות הן מאוד חומציות. אז עדיף, טיפ ממני, לקנות רסק של עגבניות. אמרתי, שלב א' שלא יוסיפו לו סוכר, ברור. שלב ב', המלצה ממני, תקנו את זה בבקבוקי זכוכית. כי בגלל החומציות של העגבנייה, יהיה זליגה של חומרים בתוך הקופסה, הקופסת פלסטיק, אפילו שכתוב פה רסק עגבניות אורגני הרדוף, הקופסה מבפנים מפלסטיק, יהיה מעבר של פלסטיקים לאוכל, ואנחנו שוחים בים של פלסטיקים, זה כבר ממש נושא להרצאה נוספת, אבל אם יש לי אפשרות לאריזת זכוכית, גם בתחינה, גם ברסק עגבניות, אני אעדיף אריזת זכוכית, אם יש לי את האפשרות, ואגב, זה לא יותר יקר, האריזות זכוכית הן לא יותר יקרות, אני בדקתי את זה. טוב, ואני אעדיף את זה גם על שימורים, כי גם בשימורים, הפנים של הקופסה, אולי זה נראה לכם מתכת, זה פלסטיק, בסדר?
טוב, אז אמרתי מיגרציה והסברתי מה זה מיגרציה ולכן אנחנו מעדיפות זכוכית. טוב, עכשיו לגבי סימונים, דעו לכם שיש קטגוריה שלמה של מוצרים שבכלל לא יקבלו סימון, שום סימון, מוצרים קטנים, אלכוהול, אם זה סימון ירוק זה רשות, זה לא חובה קטי, עוד מעט נדבר על סימון ירוק, יכול להיות סימון ירוק גם על מוצרים שעברו תהליכים של עיבוד, אם המוצר, אם האוכל יש בו רכיב אחד, לא יהיה עליו סימון ירוק, לא חובה. אז למשל, קמח חיטה לבן, לא יהיה עליו שום סימון בכלל. למה? כלומר, גם לא יהיה לי סימון שזה מוצר נגיד לא בריא, כי זה עשוי מרכיב אחד, שזה חיטה. אבל יש פה עניין, זאת חיטה שעברה עיבוד, זאת לא חיטה מלאה, נכון? דבש טהור שעשוי נגיד מרכיב אחד, אז יהיו דבשים שאתם תראו עם סימון ירוק, ויהיו כאלה בלי סימון. האם זה אומר שהדבש בלי סימון הוא בריא יותר? לא, לא בהכרח. זה פשוט כי הסימון הירוק הוא גרשות, הוא לא חובה, בסדר? אז לא לפספס את זה, כלומר אל תיקחו את הסימון הירוק, אם אין על זה ירוק אז זה בהכרח לא בריא, זה לא נכון. על מלח למשל אין סימון, הטחינה היא גם, היא עשויה מרכיב אחד, עוד מעט אני אראה לכם את זה בצורה ממש ברורה. אז על אלכוהול אמרתי אין, על תערובות ואבקות טיבול אין בכלל פטור מסימון, שמן צמחי גם פטור מסימון, טוב, לא ניכנס לזה, אז תראו מה זה, אני רוצה להראות לכם בלבול. אני בטוחה שאם אני אסתכל, אם הייתי פוגשת אתכם עכשיו במטבח שלכם, אז הייתי רואה שמן קנולה, נכון? בארון. טוב, אתם לא חייבות לגלות לי. שמן קנולה הוא ממש מבלבל, כי שמתי לב שיש עליו סימון ירוק. עכשיו, שמן קנולה זה סיפור. כאילו נהיה מוצר בסיסי בכל בית, אבל קודם כל, הצמח הזה זה לא באמת צמח טבעי, אוקיי? זה איזשהו זן מהונדס של צמח שקוראים לו לפתית. עכשיו בואו, אני אגיד את זה בקצרה כדי לא לבזבז זמן, אבל הוא קיבל סימון ירוק, בסדר? וזה התהליך שהוא עבר, ואני אומרת מראש, תהליכי עיבוד לא נלקחים בחשבון, ואני יודעת שבשלב הבא של הסימוני מזון, גם ייקחו בחשבון את תהליך העיבוד. זה מה שאמרו לי, זאת השמועה. אז קודם כל מעלים את הזרע של הצמח לטמפרטורה של מעל 300 מעלות. ואז לוקחים בנזן מתעשיית הנפט, ומפיקים שם עוד חומר שנקרא אקסטנט, אוקיי? ואיתו מפרידים את השומן מהזרע, ואז יוצא שמן מסריח, ואז עושים לזה תהליך כמו דאודורנט, ממש דאודורניזציה, ואז שוטפים אותו עם סודה קאוסטית, כדי שהוא יהיה בצבע הזה. מי רוצה לאכול שמן כזה? אף אחת. ואם אני רוצה לתת לכם טיפ אחד, שישנה את הבריאות שלכם מקצה לקצה, זה להוציא מהמטבח שמני זרעים. שמן קנולה, שמן סויה, שמן חמניות, שמן... במה להשתמש? עוד מעט אני אראה לכם. אז כל המזוכחים אתם יכולות לצלם מסך, ואני ממליצה לא לצרוך אותם. והמזוכח עושה לזה שם כאילו של בריאות, מזוכח, זך, כאילו השמן מבית המקדש, לא. מזוכח זה אומר שהוא עבר תהליך, כמו שתיארתי לכם פה. אז גם שמן זרעי ענבים, אנשים מאוד מתבלבלים בזה, ואומרים שוואו, אולי זה שמן בריא. לא, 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 זה לא. יש לי שמן זרעי ענבים, אני משתמשת בו לקוסמטיקה, זה הכל, לא לאכול אותו. שמן סויה, מזוכח, שמן תירס, גרגר תירס שלוחצים עליו ויוצא שמן? לא. זה צריך לעבור המון תהליכים כדי שיצא שמן מתירס. מי חושב על זה בכלל? להוציא שמן מתירס. טוב, אז מה כן? הנה, בבקשה, המלצות שלי. שמן קוקוס אורגני לא מזוכח, שיהיה כתוב. שמן זית כמובן, בכבישה קרה כמובן. שמן, זה יכול להיות גם שמן אבוקדו, אבל עדיף לאכול אבוקדו. זה יכול להיות שמן סומסום, אבל שיהיה כתוב, בכבישה קרה. זה אומר שהוא לא עובר חימום. שיהיה כתוב, לא מזוכח על הבקבוק של השמן, אוקיי? הקיטו אויל זה גם אופציה, זה אופציה קצת למתקדמים, אני לא אתעכב על הקיטו אויל הזה. אם תרצו בהמשך, אז אני אתעכב על זה, אוקיי? אז מה הסימון הירוק לא לוקח בחשבון? עיבוד, ערך תזונתי,
ויש מוצרים בריאים שלא יקבלו סימון ירוק, אז פה זה מבלבל. הנה, רכיב אחד, אין חובה לסימון ירוק. רגע, אני פשוט רואה אתכם ולא את המצגת. אוקיי, אז יש לנו פה טחינה. אני ממליצה על הטחינה הזאת, השמאלית, מזן אתיופי, בכבישה מסורתית, בתהליך קר. אני דיברתי ממש עם האיש שמייצר את הטחינה, שאלתי אותו 1000 שאלות, באמת, חפרתי לו את החיים, אבל הוא גם אוהב לחפור בענייני טחינה. אני חושבת שזאת הטחינה הכי טובה שיש בארץ, מוצאים אותה בחנויות טבע, היא מלאה, היא בזכוכית, היא עברה גם הנבטה, טרום הנבטה, אני אדבר על זה במפגשים אחרים. יש את הטחינה, תראו, היא לא קיבלה סימון ירוק, והיא מעולה, מעולה, מעולה. לעומת זאת, הטחינה הזאת שהיא מצוינת, אבל היא באה בבקבוק פלסטיק שעובר מיגרציה, כלומר, יכול מאוד להיות זליגה של הפלסטיק לתוך הטחינה, כן? אנחנו הנטורופטים מאוד קטנונים, אז היא כן קיבלה סימון ירוק, אבל יש פה טחינה, כלומר, הסימון הירוק יכול מאוד לבלבל, כי למשל בטחינת ירושלים אין הבדל גדול בין הברקה שקיבלה סימון ירוק לטחינה ירושלים מימינה, אין הבדל גדול, זה לא שבטחינה ירושלים, בטחינה ברקה יש פחות שומן רווי, לא, גם בה יש שומן רווי באותה מידה, וטחינה ירושלים מצד ימין, כי שומן רווי בכמות גבוהה. למה? כי בטחינה ירושלים יש טחינה ומלח, שני רכיבים, ובטחינה הזאת הגולמית יש רכיב אחד. מאוד מבלבל. טוב, גם יש תיעדוף של ממתיקים. כלומר, למשל אני אישית הייתי בוחרת לאכול את החטיף הזה, פנגאיה, שיש בו תמרים וקוקוס, וכן, כתוב בו סוכר בכמות גבוהה. למה? כי בתמרים יש סוכר בכמות גבוהה. לעומת זאת, שימו לב שהחטיף הזה מצד ימין של ופלים משובחים בטעם שוקולד כתוב ללא תוספת סוכר, והוא מקבל תיעדוף, כלומר לא יהיה פה סימון של סוכר בכמות גבוהה, אבל אני מעדיפה לא לאכול ממתיקים, אז אני כן אוכל את התמרים, למשל. אז זה שוב פעם מראה שהסימון לא תמיד בעד ערך תזונתי, בואו נקרא לזה ככה. גם הבייגלה הזה, אז הבייגלה קיבל את המדבקה נטרן בכמות גבוהה, זה נכון שיש בו נטרן בכמות גבוהה, הביסלי יש בו פחות נטרן, הם הורידו את הכמות נטרן כדי שיורידו להם את המדבקה הזאת של נטרן בכמות גבוהה, הם ממש עשו תהליך, אוקיי? אבל הבייגלה אפוי, הביסלי מטוגן, אני מעדיפה לאכול אפוי, כי כשאני אוכלת ביסלי מטוגן, יש פה שומן טרנס, זה סיפור, זה מורכב, אל תדאגו, אנחנו נדבר על תזונה עוד הרבה מפגשים. אני קצת קופצת על הדברים האלה כי אנחנו נדבר עליהם. עוד דוגמה, רסק תפוחים, גם הוא חומצי. אז גם אם אתם אוהבות רסק תפוחים, בעיניי זה טעים, כן? שם כחטיף כזה, ברור שעדיף לאכול את התפוח. אז רסק תפוחים versus תפוח זוכה. אבל אם אנחנו כן רוצות להתפנק ברסק תפוחים, גם אגב זה תחליף לביצה במתכונים טבעוניים, אז אני מעדיפה את ה-100% רסק תפוחים אורגני, ולקנות את זה בכלים מזכוכית, ולא בכלים מפלסטיק. שוב פעם, בגלל הסיבה שדיברנו עליה קודם, שהיא מיגרציה. מה הייתם קונים? טוב, אני לא אעשה שאלון, כי אני רוצה ככה להתקדם לשאלות תשובות, אבל אני אגיד את זה. אז שוב פעם, בגלל שמדובר, אמרתי, שמן, ופאזה שומנית עם פלסטיקים לא עובד טוב, אז אני ממליצה לכם, אם אתם קונות טונה, שהטונה תהיה במי מלח, לא מהסיבה הקלורית, רק מהסיבה התזונתית, שאני לא רוצה פלסטיק באוכל, ואם אפשר, אני קונה את הטונה הזאת עבור הבן שלי, זה נתחי טונה בהירה בשמן זית, אני קונה בשמן זית אם הכלי הוא מזכוכית, אוקיי? אבל אם הכלי הוא שימורים, שזה בסדר, אז לקנות לא בשמן צמחי, כי זה איזשהו שמן סויה, לא, אלא במי מלח. אחר כך בסלט אנחנו נוסיף את השמן זית כמובן, גם את זה לא הייתי בוחרת, את הנתחי טונה בהירה בשמן זית הריו, שזה מותג יקר וטוב, לא. אני מעדיפה, אם אני כבר בשימורים, אני אקנה את זה במים, לא בשמן זית. שימו לב שרוב הטונות לא יהיו בשמן זית, אלא יהיו בשמן צמחי, ושמן צמחי עושה קונוטציה מאוד בריאה, אבל לא. זה או יהיה שמן סויה, או שמן קנולה, שמנים זולים, לא ישקיעו בנו בשמנים יוקרתיים. מה הייתם קונים?
אוקיי, אז גם גרגירי חומוס, אגב, אלה מוצרי קטניות, אני מאוד אוהבת קטניות, אנחנו נדבר על זה גם במפגשים הבאים, אז כן, לקנות קפוא זה מצוין, לקנות את זה כמו אולד פשן, כלומר של סוגת ולהשרות ולבשל הכי טוב בעיניי, יש את זה בשימורים, יש את זה בקופסאות שימורים, וואלה, אם זה עושה לכם קיצור דרך, מצוין, את השאלון מה הייתם קונים, נעשה בהזדמנות אחרת. אז מה כן? אני אסכם. בעיקר אצל הירקן, בסופר, רק עם רשימות רכיבים קצרות. אני אישית מדלגת על אזורים שלמים בסופר, כלומר, הקנייה שלי נורא קצרה. אני נתקעת במחלקת ירקות, קונה, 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 קונה. מחלקות אחרות, לחם אני לא מוצאת בסופר, הולכת לקנות את זה במקום יותר טוב, בחנות טבע. אני לא קונה לחם במאפייה כי אני רוצה להבין מה רשימת רכיבים. במאפייה לא אומרים לך מה רשימת רכיבים, אלא זה לחם חום. זה לחם מחמצת, כותרת. מה מחמצת? מה הרכיבים? אני רוצה לדעת מה אני אוכלת. לא, זה לא דרישה בסיסית, לדעת מה אני מכניסה לגוף, בעיניי זה דרישה בסיסית. אוקיי, ועדיפות ליצרנים קטנים, כן, כן, שקונים מאיזה משק קטן, שמכין את היוגורט, שזה תמיד אנחנו נזכה ברכיבים יותר איכותיים, ולא במוצר אולטרה מעובד תעשייתי. אז הנה, נתתי פה ככה כמה טיפים מהסופר, כלומר, מה אני כן קונה בסופר? אז תראו, יש את הפיתות הקטנות האלה, כוסמין מלא, הם בסדר גמור. אתם מכירות את המותג הזה? המחיר של זה עלה לאחרונה בצורה, פעם הייתי קונה את זה ב10 שקלים, היום הפיתות האלה עולות 17 שקלים. פעם הייתי קונה. עכשיו, האמת שמאוד קל להכין את זה בבית, זה כוסמין מלא, ושמרים, ומים, ומלח. זהו. הן טעימות. אז אם בא לכם להשקיע בבית, אבל אם לא, אחלה פיתות שומרת במקפיא, אחלה פיתות. יש את הלחם הזה שאני קונה, לחם של טאו ברד, לפעמים יש את זה בסופר, אני לא יודעת, לא בטוחה מה קורה באזור שלכם, אבל יש את זה בכל חנות טבע. או יש את הלחם מחמצת הזה, שיפון קל, גם מותג מצוין בעיניי, אני קונה קוסמת, אני קונה קינוע, קונה טחינה, קונה ביצים, טופו, אם זה עוף זה בשבילכם, לא בשבילי, אבל אלה, מה שאני מראה לכם על המסך, זה פשוט חומרי גלם, לא דברים מורכבים, לא אולטרה מעובדים, לא קופסאות ולא המון שיווק, זה פשוט אוכל בסיסי כזה, אני בעד אוכל בסיסי, וכמובן ירקות ופירות בשפע, יש גם פאסט פוד שהוא לא ג'אנק פוד, למשל, אני אוהבת קיצורי דרך במטבח, מודה, אני לא משקיענית, אולי אתם חושבים שאני שעות במטבח, לא, אני לא, אז אני קונה המון קפואים, וככה אני עושה לעצמי ארוחת צהריים ב7 דקות, לוקחת משהו מהקפוא, שמה לי במחבת, חותכת לי טופו, קצת עיבול, סגרתי, יש לי ארוחת צהריים. כשיש לי זמן להשקיע, אני כמובן חותכת סלט פעם ביום, אנחנו נדבר על זה גם בהמשך, אבל יש כל מיני מותגים שהם בסדר גמור, והם לא ג'אנק והם מוכנים מראש, למשל מונבטים, אני לא אעשה פרסומת פה, אבל מונבטים הם אחלה, ממש. כלומר, יש להם מוצרים מוכנים, קפואים, במקפיא, תחפשו את המותג הזה, הוא אחלה בעיניי, או להכין אדמה, לפצח אדמה, יופי של מותג, ממש. הנה, עוד כמה דברים שאני ממליצה עליהם, ואני אעצור פה כדי ככה לעשות קצת שאלות תשובות, כי בכל מקרה אנחנו נפגשות גם שבוע הבא, ואני אדבר על עוד ועוד ועוד ונתעמק לתוך הצלחת הבריאה, בסדר? לא רוצה להעמיס עליכם בידע, אז אני אסיים את השיתוף ונדבר קצת. רק רגע. רק רגע. אז בואו, אתם יכולות, מוזמנות גם לפתוח. אתם רוצות שאני אפתח באופן גורף את המיקרופונים של כולם? נראה לי שכדאי. כן? אוקיי. רק רגע. זהו, אני חושבת שהמיקרופונים פתוחים, לא? לא. לא. טוב. עכשיו כן. רגע. אני רואה שאתם יודעות לפתוח לבד, אז בואו תפתחו גם מצלמות ככה שאני אראה אתכם קצת. איך אתם מרגישות בסוף ההרצאה הזו?
קצת overwhelmed, לא? אהלן, מה נשמע? אביבה, כן, מה נשמע? בסדר, את לא השארת לנו הרבה מה לאכול. ידעתי, זה מה שאני ו- שומעת בכל הרצאה. ועוד דבר, הסקיני פסטה, מה זה, זה ירק, זה מירק, למה זה לא טוב? לא, לא, קודם כל זה סיבים. לא, זה לא, את יודעת מה, תראי, הוא טוב, את אוהבת? זה טעים לך, אביבה? כן, כן, באמת? כן, מה את מוסיפה לזה כדי שזה יהיה טעים? בצל, שמן זית, מטגנת שמן זית בבצל, מוסיפה רוטב עגבניות, את הרוטב נו, בטיובה, איך זה נקרא? רותי. רותי, בדיוק, בדיוק. אוקיי, כן, נכון, מוטי, בדיוק. כן. זהו. טעים? ופלפל שחור. Mm. מה לא, רע? לא מתערבת. לא, לא, בסדר גמור. תראי, בעיניי, as is כמוצר, אין שם טעם, זה כמו אני מים. שוטפת אותו גם לפני, חזק. למה את שוטפת? זה 90% לא יודע. מים, המוצר. תקראי רכיבים, 90% מים. בראש שלי הוא בתוך מים. אוקיי, בתוך מזלג. אז אז אני רוצה לתת לך שוטפת. עצה, בסדר. אז תוסיפי, במקום לעשות את הסקיני רק עם רוטב עגבניות, אני רוצה, כלומר אני ממליצה, אני לא רוצה, שתחתכי הרבה ירקות כזה, תקפיצי קצת, ואז תוסיפי את הסקיני פסטה, בסדר? כן. ותבלינים. הצעת הגשה, בסדר? כי הסקיני פסטה זה 90% מים או 80% מים. אני רוצה שתיקחי את זה בחשבון, שאת קונה מוצר בתוך אריזה, שהוא 80% מים, כלומר לקחו סיבים, שהם תופסים מים, ובאמת באיזשהו תהליך בתעשייה, הפכו את זה לסליל כזה של פסטה. אבל זה נותן לי תחושה שכאילו את אוכלת של סובה. אז אני רוצה לספר לך, לגלות לך סוד. כן. שאת התחושה הזאת את יכולה לקבל מלאכול הרבה ירקות גם. כי בתוך הירקות יש הרבה סיבים. אבל יש הרבה פחמימות. נכון, אבל אנחנו לא נגד פחמימות באופן גורף. פחמימות זה עולם, נדבר על זה. כן, אנחנו נגד פחמימות? אני לא. את יכולה לעשות לעצמך. לא, לא, אז אני רושמת לי נקודה, שבמפגש הבא אני אסביר, אני אכנס לעומק של המילה פחמימות, כי הוציאו למילה פחמימות שם רע, וזה לא נכון, כי פחמימות זה באמת אבות המזון שלנו, אבל אני לא רושמת לי כוכבית, שאני אכנס לעומק של זה במפגש הבא. טוב, תודה. טוב, בבקשה. מי עוד? מה, אני אשמח לשמוע אתכם. כן, סילביה, יס? כן. כן. מה בקשר לפלסטיק שנמצא בקופסאות שימורים, הפלסטיק הלבן שמצפה את הבפנים של קופסאות שימורים, לדעתי זה דבר נוראי, אבל כמעט כל המוצרים שנמכרים בקופסאות הם עם הדבר הזה. מסכימה 100%, גם אמרתי את זה, אמרתי שיש תופעה שנקראת מיגרציה, ואם החומר שבתוך הקופסת שימורים הוא חומצי או שומני, באמת תהיה זליגה של הפלסטיק לתוך המוצר. אבל אפשר גם, יש הרבה מוצרים שהם לא שומניים או חומציים ונמצאים בתוך שימורים. תראי, האידיאל הוא לא לאכול שימורים. אני אתן רגע, אני רוצה להגיד משהו על שימורים. למשל, יש כרוב כבוש בשימורים. וכרוב כבוש, אנחנו מכירים את זה כמוצר מעולה, שבעצם יש בו חיידקים טובים, והוא טוב לנו למערכת העיכול. אבל כל דבר שנמצא בתוך קופסת שימורים עובר בעצם תהליך של פסטור. למה? כדי שלא יהיו שם חיידקים. אז אי אפשר להתייחס לכרוב הכבוש בתוך קופסת שימורים כמקור לחיידקים טובים, כי בוודאי שאין שם חיידקים. אז אני לא ממליצה לאכול אוכל בקופסת שימורים, לא ממליצה. הכי טוב זה אולד פשן, לקנות את הסוגת של את הקטניות, להשרות, אפילו לבשל בסיר לחץ, שזה מצוין, לבשל בסיר לחץ, וזהו. לא ממליצה על שימורים, אני מסכימה איתך סילביה. להגיד לך שאני אף פעם לא אוכלת משימורים, זה יהיה שקר. יש לך שאלות בצ'אט. אני אסתכל עוד רגע על הצ'אט. מה שיש בו שמן ומה עוד? שמן וחומציות גבוהה. חומציות. עגבניות, תפוח עץ, חומציות. אז זהו, כל הקופסאות עגבניות יש להם... אבל יש היום על... כתוב, אני קונה בניצת הדובדבן, והקופסאות של עגבניות אורגני הם עם פלסטיק. נכון, אז אפשר תמיד, וגם בסופר, לא רק בניצת הדובדבן, למצוא את הרסק עגבניות, או עגבניות
או בצורת רסק, או ממש סתם אבל עגבניות. הרסק עגבניות הוא גם בקופסה שיש בה פלסטיק. נכון. אז אוקיי, אז חשוב לי להגיד משהו. קופסת פלסטיק בעצמה. נכון, אבל אני רוצה להגיד משהו. כשנכנסים לעולם הבריאות, אין סוף לניואנסים, ואם ניכנס לזה, ואנחנו ניכנס לעומק של הדברים, אתם תראו שבאמת, כמו שאביבה אמרה, לא השארת לנו מה לאכול. אז אני אומרת, בוא נשמור על שפיות, ונעשה איזון. אם 90%, 80% מהתזונה שלי היא בסדר, אוכל, מזון, גולמי, לא קופסאות, לא ג'אנק פוד, לא אולטרה, אז אני מרשה לעצמי להכניס שם 20, 80, 20, 10, 10% של... את יודעת מה, יש לי לפעמים שימורים בבית, את יודעת, אני אגלה לכם סוד, של מלפפון במלח. למה? כי יש לי התמכרות למלפפון במלח, אמיתי, אני מודה. עכשיו, תגידו, אורלי, זאתי שאמרה לא לאכול משימורים, פעם בקונה מלפפון במלח? כן, למה? כי טעים לי. ולמה חשוב שאני אוכל משהו שטעים לי? לנפש שלי זה חשוב. אז אני לא רוצה... תכיני לבד. את צודקת, אבל אני עצלנית גם לפעמים. ולמה חשוב לי לשמור על העצלנות? כי גם זה שומר לי על השפיות. אז אני אומרת, אנחנו לא נהיה פנאטים, ולא נפחד מהכל, וזה נכון לכל תחומי החיים, להגיד, כולם עובדים עלינו, וקונספירציות וכולי, אין סוף. אני אומרת, אני אשמור לעצמי את ה-90% שלי מעולה, אוכלת ממש מוקפד, מקפידה, משתדלת, שאומרת לעצמי, לי 10% של חטאים, וזה שומר עליי, על השפיות. יש אנשים שהם הרבה יותר קיצוניים ממני, הם יגידו 100% שיהיה נקי. מה זה נקי? שום דבר לא נקי. אנחנו לא אוכלים נקי, האוכל שלנו לא נקי. חיידקים זה טוב, טוב גם להתפלש בבוץ, אוקיי? אבל הבריאות הנפש היא מרכיב מאוד חשוב. איך התחלתי את ההרצאה? בבריאות הנפש, מרווחה נפשית. אז אם אני אסתובב בסופר כמו משוגעת, ואגיד, לא, זה לא, למרות שזה בדיוק מה שעשיתי בהרצאה הזאת. אבל לא, אני אבחר את הדברים בשמחה. אני אגיד, לא, אורלי אמרה שאת זה לא, אני בוחרת את זה, אני בוחרת את זה, לא מתוך פחד, אלא מתוך בחירה. אני בוחרת לעצמי. מה אני רוצה להזין את גופי? משאירה לעצמי כמה חטאים, למרות שאורלי לא המליצה על זה. משאירה לעצמי. אבל בואו נסתכל על סך התזונה היומית. רוב האנשים, רוב האוכל שלהם זה מזון מהסופר, ולא מה שהמלצתי. אז בואו נשנה את המאזן, נאכל יותר חומרי גלם אמיתיים שקוראים להם מזון, ונשאיר קצת מוצרי סופר כאלה למיניהם. נשמע לכם הגיוני? כן. זה מה שאני מציעה. עוד שאלות? תסתכלי בצ'אט. בצ'אט, אוקיי. לא אקריא לך את כל ה... בקשר לטחינה. רגע, אני כבר איתך, אז כן ההרצאה מוקלטת, כן, לחם, לחם טחינה אני איתי, נכון? לחם אחיד אני איתי, שומעים אותי מקוטע? הייתי צריכה לראות את זה קודם כנראה. מזמן, היה כבר, מוקלט כן. שלום, בקשר לטחינה. יוסף גיל שחר עשה מחקר טחינה והגיע גם לאמרה, זאת הטחינה בסצי הזכוכית, הוא רצה לבקר במפעל, אך לא קיבל רשות. כנראה, יכול להיות, תראו, טוב שאמרת יוסף גיל שחר, אני חייבת להגיד לך שבאחד העיסוקים יש לי כמה עבודות, כמה מקומות עבודה, כי זה עולם העצמאים הוא עולם קשוח, ואני עובדת גם בשיתוף פעולה עם דוקטור גיל יוסף שחר. תראו, ומי שעוקב אחריו יודע שהוא פדנט מאוד מאוד מאוד, והוא עושה תחקירים, והוא נכנס לרזולוציות הכי קטנות של מזון, ואני בעד זה, ועדיין אני לא חושבת שזה צריך לנהל אותנו כל כך הרבה. כלומר, אנחנו צריכים למצוא לעצמנו את הרשימת קניות שלנו, הטובה ביותר מבין כל המבחר שיש, לבחור איזושהי טחינה שהחלטנו, אני המלצתי על הטחינה שאני המלצתי עליה פה, היא מצוינת בצורה בדוק. כלומר, זה לא רק שאני עשיתי קופי פייסט לתמונה, אני התקשרתי ליצרן, אני בדקתי טוב טוב את המותגים, היא לא בטעם של טחינה, למשל, כל הטחינות הטעימות האלה הלבנות, שהן הרבה יותר טעימות, וגם אפשר להחליט שמערבבים איזושהי טחינה מאוד בריאה, עם טחינה שהיא קצת פחות, כדי שהטעם יהיה טעים, זה בסדר. אני רוצה רגע להגיד מילה על טחינה, לא צריך להגזים עם טחינה. טחינה
ואנחנו נדבר על זה במפגשים הבאים גם, כי אני לא רוצה להעמיס עליכם הכל במפגש אחד, אבל טחינה זה חומצת שומן אומגה 6, אנחנו נדבר על חומצת שומן אומגה 3, ואני רק אומרת בכותרת, לא להגזים עם טחינה, גם אם היא טחינה מאוד בריאה, לא להגזים בטחינה. לא כל דבר לשפוך עליו טחינה כבריאות. עכשיו, דוקטור גיל יוסף שחר נכנס לדקויות, זה יכול קצת להכניס להפחדות גם, צריך להקשיב לו ועדיין לשמור על איזה סנטר של I'm doing my best. I'm doing my best. זהו, אז זה לגבי בואי הטחינה. נסכם שלגבי טחינה, אם הטחינה היא נקייה מסומסום, סומסום מלא עדיף, ובצנצנת זכוכית, אז אנחנו כן. יכולים ללכת איתה, ולא בהכרח רק מה ש... כן, כן, כן. תראו, אני מנסה לשמור על, כן? להאמין למה שכותבים לי על הצנצנת. האם משקרים לי? וואלה. אין לזה סוף. ואיפה משקרים לנו? אין לזה סוף. תשובה לשאלה שלי. מה שיש בו סימן, זאת אומרת, סילביה, צריך להשתיק. אני בסדר. שומעים אותך. טוב, רגע. עכשיו ישמעו רק אותי. סילביה כבר מספרת לבני הבית על ההרצאה. טוב, חברים יקרים, איזה כיף. תודה על הזמן שלכם, תודה שהייתם פה. אנחנו ניפגש שוב פעם בשבוע הבא. אני אשלח עוד מעט הקלטה, עוד כמה שעות אני אשלח הקלטה של המפגש הזה. וכיף לי לפגוש אתכם, ותודה על השאלות. רוצה לעשות להם ספוילר לשבוע הבא? ספוילר, אנחנו ניכנס יותר לעומק של הצלחת. אני גם ממש אתייחס, לפי השאלות שלכם גם, אני מבינה מה הכיוון, למי אתם מקשיבים, מה הדברים. אביבה אמרה מילה על פחמימות, הבנתי שאתם גם ככה עוקבים אחרי דוקטור גיל, אז אני רואה שגם יש פה אנשים שאוהבים להיכנס לדקויות, גם אני אוהבת, אבל אני גם רוצה לשמור על השפיות של כולנו, בטח בימים אלו. אז אני אכנס לעומק, כלומר, ההרצאה מבחינתי נקטעה, עצרנו בנקודה מסוימת, אנחנו ניכנס ונמשיך למקומות האלו, כדי שתבינו מה לאכול, מה לשים על הצלחת, אוקיי? זהו. אביבה, לא שומעים אותך, אביבה, לא שומעים. חבל שלא, על חומצי ובסיסי? וואו, זה מאוד מתקדם. יוסי שואל שם. יוסי. אפשר לבקש שתדברי קצת על שקדים, גוזים, כמויות. טוב, אני אגיד מה דעתי על כמויות, אז אני רק רושמת לעצמי כמה הערות, שיוסי, חומצי בסיסי, יוסי זה קצת למתקדמים, אני לא יודעת אם אני אגיע לזה, אנחנו נעשה חשיבה, זה ממש חומר למתקדמים, אבל שקדים וגוזים ופחמימות וכמויות, אין בעיה. בפסח, נדבר, שיהיה לנו פסח נורמלי, כן? אין בעיה, יש לנו זמן, נדבר על הדברים, שיהיה לכם ערב טוב, שמרו על עצמכם. תודה, אורי, תודה. ביי. ביי ביי.